שחר יום השישי בחיפה, הנה כבר מתקרבים לחוף של חיפה, מרחק של שעה בערך להגעה לחוף. הנה שחר עולה, אווירה זה כרמל, הזריחה תכף בעיר חיפה. מתקרבים אל עירת הכרמל היפה, חיפה היפה. מתקרבים לזה עיר יפה. רואים? בוקר חיפאי, יום השישי, השמש זורחת. איזה יופי. זה לא יום יצא, אבל קצת הכניסה לחיפה. הנה הכרמל,